אנחנו עושים טיול מדהים, ופה יש פה גת, ממש גת מאוד מאוד עתיקה פה. ופתאום אנחנו מגלים משהו מפחיד. מה? אני לא רוצה לקרב יותר מדי, אבל יש פה גורים בפנים, גורים של זיר בר, וכנראה שהם נפלו כאן בתוך המים בחורף, וגלים את הגורים שמצאו את מותם פה. וכאן אנחנו רואים את הנוף המדהים, רב נתן חי, שליטה, ממשיך לפתח את הגבעות, את האזור הזה, ופה למטה אנחנו מתחוות איתמר, וכן ירבו בישראל אנשים אמיצים שמסוגלים להרים את ההתיישבות. טוב, שבת שלום לכולם, מרחוק רואים את הסרטבה.